Сразу видно, что чувак занимается дзюдо. Че он рукой его пытается убрать? Тянет его за собой? Да. Кто не хочет, чтобы помогли. להרים ידיים, ים. גטה, ג'ב, ג'ב. יש לך ג'ב של ילדה. ג'ב, ג'ב בגוף. תערוך. תערוך. איזה שהוא פוגע בטארגט. כאן חזק, חזק. טוב. רואים האצבעות, בבקשה. ולרגליים, לרגליים כאן. לא נופל. לא נופל. יד לשמור על הידיים. יד ימין ויד שמאל. יד ימין, יד שמאל. יד ימין, יד שמאל. חזק! ימין, שמאל. לתת מכות בימין, לתת מכות בשמאל. קום! עוד לקום! לקום! לא לתת לו לסגור את הגארד שוב. יד ימין, יד שמאל. ובאמצע גם אחד. מדי פעם מכות באמצע. צא משם, לצאת! קום, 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 קום! טוב! לעבור, לעבור, לתפוס ראש. לשלוט לו בראש. יפה. אני רוצה לנסות, להר עם הוורקיות האלה. חזק, חזק! ראשון, יאני. תהיה ראשון. בדיוק מה שאתה חושב שיקרה. עוד פעם. חכה, חכה, חכה. חכה, יאן. יאן, תחכה. הנה, בבקשה. עוד שגבי. לא לפנים. יד בראש. גטה, יד בראש. חזק, חזק! גטה, יד בראש. יד בראש. עכשיו על היד שלך. חזק, חזק! אתה פוגע בפנים. קדימה, יד בראש, גטה, יד בראש. יד בראש, גטה, יד בראש. יד בראש. סגור את הגב. חזק, חזק! כן, שוט, שוט! קדימה, תתחיל לטפס גבוה עם הרגליים. לא לפנים, יאן. גטה, גבוה, גבוה, גבוה. יד בראש, הראש, הראש, הראש. הראש, תתחיל לעלות, תתחיל לעלות. כל הזמן, דחוף את היד פנימה למשולש, דחוף את היד פנימה למשולש. היד צרק לך ביד, תצטרך שוצ'י על היד. היד שמרביצה מכות, דחוף אותה פנימה, היד השנייה תהיה אחרי בה. תפוס את היד השנייה, סגור את הגב, סגור את הגב, תלחם מהגב. סגור את הגב הבא. סגור את הגב, סגור אותו. כשהוא מרביץ, אתה דוחף את היד שמרביצה פנימה. קום, קום, קום. אתה עושה אותו על העקיבים. עוד פעם, ימין ושמאל. 2 ימין, 2 בשמאל. 2 ימין, 2 בשמאל. Сбивает его просто. Я думал, покидает его. Не, ну видишь, что на карте вообще ужасно. קום מהר, שלוף את היד. חצי דקה! Я за то, чтобы здесь покидали, конечно. גטה, תצפה ללוקי, תפיל אותו. גטה, תצפה ללוקי. Ну, давай. Бросай. Все, ништяк. Как доктор прописал. יאללה, נחזור לסייד.
Да, в натуре они не знают. А их не предупредили, наверное. Да, 100%. Да, другая. Не, видно, что две разные рамы как бы. Видно. Вот это я недавно Он, Миха портит съемку, если девушки будут смотреть, пусть здесь голые. Подумают, такие жирные парни в их искусство.